חן רז, שרונאל עומד לפגוש, נטש את החלום הישראלי של משרה טובה בהייטק, משכורת קבועה ורכב, והלך עד הסוף עם מה שהוא אוהב ורוצה לעשות. חן, מותר להיכנס לבית שלך? כן. כן, מותר להסתכל. כן, ברוך הבא לבית שלי. אוקיי. מפה נוהגים, יש פה מקום ליד הנהג. זה הסלון. יופי של סלון. פה המקרר, מטבח, קיריים, ברז, שם זה המיטה. חדר שינה שלך. כן. פה המקלחת. ופה אני גר בשנתיים האחרונות. יכול לבחור לעשות לך כל יום גינה אחרת, עם נחל, עם אגם, עם ים, עם מעיין, אר. גדלתי בבית קונבנציונלי רגיל ברמת השרון, אמא מורה, אבא עובד מדינה. תמיד היה לי את החלום הזה לבנות דברים, לפרק, להרכיב. כשהייתי ילד בן 5, מצאתי מנוע של מכסחת דשא שאחד השכנים זרק. לקחתי אותו בשקט בשקט, העליתי אותו הביתה, הכבאתי אותו מתחת למיטה כשההורים לא ידעו. וכשהם לא היו בבית הייתי מוציא אותו, מתקן, בונה, משנה, משפץ, עד שבסוף יום אחד משכתי בקבל והוא הניע. ככה, בתוך החדר, בבניין, בקומה שלישית, ואני ישבתי שם עם עוד שני חברים והסתכלנו איך המנוע עובד, ופשוט בערגה ובאושר. מה זה? זה מספרת כלבים. מה הרעיון? זה הזמנה של הכוח. הוא קנה את הרכב, הוא ביקש בדיוק את המפרט בפנים, שתהיה אמבטיה, שיהיה שולחן ספרות, שיהיה מקום לייבש כלב. ממש אחד לאחד מה שהוא צריך. תדמיין שפה היו שתי שורות של כיסאות. ממש ככה. הכל פה היה מתקלף. התקרה הייתה מין שטיח כזה מתקלף, הרצפה הייתה מין שחור כזה עם חלודה. רגע, כבר קנו אותו או שבנית כדי למכור? בניתי אותו כדי להזכיר אותו. נחמד. אני אתפוס תנומה מאחורה. בכיף. גומר צבא, מה אז? שוב מחפש את המנוע. מקבל מאמא את כל הערכות רישום של כל האוניברסיטאות שיש בארץ. לא פסחה על אף מוסד אקדמי. אז אמרתי, יאללה, אני אלך על הנדסת מכונות. זה נראה לי קל, זה נראה לי אינטואיטיבי. באמת, התואר לא היה קשה. ולקראת הסוף שלו כבר התקבלתי לאינטל, ושם כבר הם רצו שאני אעשה תואר שני במנהל עסקים. אז רצתי גם על זה. אז לאן אתה ממשיך? סיימתי את התארים, באתי לאמא ואבא, אמרתי להם, קח אבא, קחי אמא, תתלו את זה בשירותים. תהנו, תודה רבה. עכשיו אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. אם הייתי ממשיך באותו מסלול, אז כנראה שהייתי היום בכלוב הזהב, עובד בהייטק, עבודה מסודרת, אישה, ילדים, אוטו, משפחתומטית, בית. חי את החיים, מתגלגל מיום ליום ככה, כמו כולם. כמה זמן היית פה? כמה שנים. מה במקום הזה לא נכון? לי אישית זה נראה כמו עטיפה של פלסטיק שאנשים שמים על החיים שלהם. כולם נראים אותו דבר, מתלבשים אותו דבר. כרטיס, אוכל, מנה, משרד, מחשב, מזגן, קפה. אולי יוצאים לאיזו הפסקת סיגריה אם הבוס לא שם לב. אתה מניח שהם חיים חיים לא מאושרים? זה לא חלומם של הרוב המכריע. כלומר, נקודת המוצא של חי, שגם אם אדם שיחק אותה,
הוא יושב שם למעלה באחד מהמשרדים, הוא הגיע. הוא לא באמת הגיע. מה זה הגיע למה שהוא צריך בחיים? לאן הוא הגיע? אני לא יודע, לאן שמקובל להגיע כשמצליחים. לאן מגיעים כשמצליחים? לכל הדברים הללו, לכסף, למעמד, לכבוד. זה להצליח, לא, אני לא יודע, אני לא מכיר דרך אחרת. לא, לגור באוטובוס. מעניין, אם תמשיך ככה, אתה לא בא איתי יותר באוטובוס. מה זה הדבר הזה? מה אם להיות קצת מאושר? מה אם להיות מבסוט מהחיים? מה אם לחייך? מה אם ליהנות? אהלן, יונתן. אהלן. תמר. כמה זמן אתם פה, נגיד, בנקודה הזו? באנו לפה אתמול בערב. וכמה זמן תהיו פה עכשיו? אוכלים ארוחת בוקר כזה, וכל אחד הולך לעניינים שלו. תהי, זה רציני או שזה בדיחה, הסיפור הזה? זה החיים שלי, כאילו, אתה יכול להגיד שהחיים שלי רציניים, אתה יכול להגיד שהחיים שלי בדיחה, בעיניי הם ממש קצת רציניים. אוקיי, טוב. תגיד, קפה יצא מהסיפור הזה? בואו נשאר. לא, על האש. בואו נראה קצת את הקרוון שלך. בואו. כמה שנים אתה כבר על ה... 10. הדבר הכי חשוב בוואן, הראוטר הסלולרי. זה הבגדים שלך שם? זה הבגדים האלגנטיים, כן, והבגדים לקיץ בוואן. מה האורך של המיטה שלך? קצת יותר קצרה מהאורך שלי. וכשנכנסתי, חן ויונתן בנו לי מקלחת. מיכל מים, ברז, צינור, ואין פה פינישים, אין פה את ה... באמת את הדברים היפים, אבל זה היה מהיר וזה עובד. תסביר לאשתי את זה. מה למדת? אני לימדתי תואר ראשון במקרא וספרות, תואר שני במנהל עסקים. ואת? תואר באנימציה, בבצלאל. איך את הגעת אגב לשתי האוטובוסים? זה היה חלום, עד שפגשתי, פגשתי אותו וקניתי אותו. פגשת אותו זה את האוטובוס? את הוואן, כן. למה אתה צוחק? מה, נראה לך מוזר מה שאנחנו עושים פה? כאילו, אנחנו נראים לך שונים, אנחנו נראים לך יצורים אחרים, עשויים מכל... לא, אני צריך לברר, כאילו, מי לא בסדר, אני או אתם. לא, תראו, האמת היא שאני צוחק כל כך, כי פעם אחת שכנעתי את רעייתי להסכים למה שקוראים טיול קרוונים באירופה, אז גמרנו את זה בטענות קשות, כנגדי על זה שהיה לה רע, היא הקיעה כל הנסיעה, היא שונאת את החיים מאז, זה לא יקרה יותר לעולם, למה עשית לי את זה? עכשיו, אני רוצה שתבינו, זה לא כאלה, זה קרוונים, זה לא מה שאתה עשית לי זה עם מים כאלה, הקרוון, הכל היה מוזהב, שילמתי נדמה לי איזה 2,000 יורו לדקה, איזה משהו כזה, כן? צריך איזה נשמה כזו קצת אחרת, אני חושב שהיא התשלקלנו בדרך. אבא שלי, לפני איזה כמה שבועות, הוא פתאום בא ואמר לי, חן, תקשיב, אני עובד בעבודה קבועה, יש לי הסכמים הסתדרותיים, יש לי פנסיה, אבל אני מקנה בך. נגיד שבנית את המספרה הניידת הזאת של הכלבים. הוא בא אי פעם וטרח וראה מה בנית, מה עשית? שהיא כבר הייתה כמעט גמורה, אבא שלי היה שם. הוא ישב בצד באוטו במסגן, לא אמר הרבה דברים, אבל אחר כך כשנסעתי איתו ביחד באוטו, אז הוא אומר לי, חן, הצלחת. בוקר טוב. היי, מה נשמע? אהלן. זה האוטו, זאת הקלה. זאת האמבטיה, כמו שדיברנו, פסים נגד החלקה.
תאים גדולים, תאים קטנים. עשיתי לך פה שני רמקולים שמחוברים למערכת. חדש. תודה רבה. זה המפתח. תודה. אלן. אלן. נו, אתה נראה כמו חתן היום. כן, יש מקרים שבהם חייבים ללבוש את התחפושת. זה האוטובוס כמו שאתה מכיר אותו. מה שחשבתי לעשות זה לקחת את האוטובוס אפילו לתקופה של חודשיים. אני מאמין שזה יכול לעבוד. תודה רבה. תודה לך. יש לך את האוטובוס שבנית כבית, שאתה עומד להסתיר אותו. אתה מחזיק בנכסים. אתה חצי צריך תשובה כבר. מתוך זה שטוב לי באה הצלחה. זה קרה בגלל שעשיתי את מה שאני רוצה לעשות. אני טוב בזה בגלל שאני אוהב את זה, אני מתמקצע בזה בגלל שגם אנשים מעריכים את מה שאני עושה, וככה אני גדל. אני נתקעתי במקום שבו אתה הלכת קדימה, ובחרתי בדרך של להיות רופא או עורך דין, ולא למרוד. ולכן אני גם שונא אותך, כי אתה מרדת והצלחת במקום שאני לא הצלחתי. ואני גם גאה בך, כי עשית את מה שאני לא הצלחתי. אבל אתה גם משועשע מהסיפור שלי מהאוטובוס. כן, כי אתה לא לעשות את מה שכולם עושים. הופך אותך להיות אדם הזוי. אני צריך את התחפושת הזאת שאתה לובש וחם לך איתה כדי להוכיח לחברה שאני כמוהם. תיקח את המסגרת הזאת ותפרק אותה. ותיקח כל אחד מהמרכיבים של המסגרת הזאת לחוד, תבנה את זה בחזרה. יכול לצאת לך אוטובוס, יכול לצאת לך סירה, יכול לצאת לך חיים בתוך בית רגיל, אבל קצת אחרת. אתה יודע, אני אגיד לך, הדבר שלומדים ממך הוא שאולי בעצם יותר קל להפוך את הסדר. פתאום כשרואים אותך עושה את זה, זה לא כל כך קשה להגשים חלום.